קראתי את המשחק עכשיו ולא בדקתי שום דבר על המשחק. אז אני אסביר למי שלא יודע. שראוד הוא שחקן CSGO מקצועי לשעבר ואחד הסטרימרים הכי גדולים בעולם. אז הוא הוציא משחק FPS שקוראים לו Spectre Device. וברגע שהתחלתי את הטוטוריאל וחיכיתי. למה זה טוען לי? וחיכיתי. הבנתי ש... בחיים שלי לא ראיתי שזה צריך לטעון טוטוריאל כל כך הרבה זמן. אני ליטרלי אלך להכין אוכל, יחזור, נראה אם זה ממשיך. יש פה 4 ביצות עז עם 2 פרוסות לחמס עם חומוסיניישן, חבר'ה. איך זה הפך לסרטון אוכל? אין לי מושג. אחרי 10 דקות שאכלתי הטוטוריאל סוף סוף התחיל, ואז מישהו הסביר לי על המשחק ועל משהו שנקרא ספקטר. יש לי ספקטר? איפה יש לי ספקטר, אחי? ספקטר זה בן אדם, אחי! אני בייסיקלי משתמש באיזה טלפורט, אז אני שם אותו שם נגיד, אז זה לוקח לזה רגע, ואז אני כאילו יכול לעבור. הבנתי. מה עכשיו? אני רוצה לעבור לשם. אוי, עכשיו הבנתי את זה, סבבה. אוקיי, אני די איתי, חבר'ה. Highlighted waypoint, סבבה. אוקיי. סבבה, אחי. כן, נו. יאפ. סבבה, אח שלי. יאפ, תביא אותי. לוקח לו חודש, אחי. מה המצב? אוקיי, ספקטר. רגע. כבר עשיתי את זה, אחי. סבבה, אחי. הבנתי את זה, נראה לי כבר. אוקיי. Before each round of combat, you have a limited time to buy weapons and equipment. Try that now. Limited time. אז כמו בוולור. Always bought in mixed pairs with a different weapon on each body. אחי, עוד פעם אחת אתה קוטע. אני נשבע לך שאם אתה קוטע אותי, אחי. You have limited money and time to choose. הוא כאילו סיים לדבר. Waiting, your Spectre body is able to detect enemy footsteps it hears. You'll receive an alert from your Spectre when an enemy is running nearby. You always have better accuracy while aiming down sights, even while moving. אחי, תודה רבה שסיימת לדבר. אוקיי, אז זה נראה לי הנשק שאני רוצה. אבל... You're getting an alert because your Spectre hears something. Swap bodies... מה הוא שומע? אח שלי שומע! You're doing great. תודה! אוהב אותך, אח! There are 2 ways to throw a grenade. Use an overhand throw for longest range and underhand throw for nearby targets. תן לו בגרנדה, אחי. שיש! Oh my god, אחי. כמעט לא ראיתי אותו. שיש, תודה, אין עליך. אין, איך הוא מרים לי, אחי. כן, ואז מה? נכון, ואז, היי, מה קורה? לא! רגע, הוא לא רואה אותי. אח שלי! לא, הוא מתעלם ממני, אני חייב לעשות את זה, צ'אט, באמת. צ'אט, הוא נפל כזה מג'סטיק, ליטרלי, תראו איך הוא... אחי, הוא ליטרלי נפל כמו איזה בת הים, אחי, תראו... וואו! רגע, אחי, שומע? אין לי את הביינדים הנכונים, רגע, אני צריך להחליף, אל תצחקו עליי, זה באמת הביינדים הכי הזויים שאתם תראו, סבבה? הפריימרי וופן שלי... פוש טו טוק טים, אצלי זה כאן ו... די, חבר'ה, אמרתי לא לצחוק עליי, אבל אחי. אינטראקט, F, ספרי, פול סקרין מאפ, A, ביי, מניו, B, הלפ, מניו, צ'אט קומנטס, צ'אט וויספר. קיצור, אחי, מה המצב? יקיר. יוחנן. שין, על הוולבנג! אהבת אותי, חבר'ה, יוחננוב, אחי. כה? אני מרגיש שאני מוכן. רנק עדיין לא פתוח לצערי, אז אנחנו ננסה עכשיו קאז'ואל. שיהיה לנו בהצלחה, let's go. אוקיי, choose your sponsor. אחי, אני צריך לקרוא את כל זה ב-20 שניות? זה נראה התקפתי כזה, יאללה, ניקח את זה. למה חברים שלי פה על הרצפה, אחי? אה, זה אני! אומייגאד, אחי, מה עושים? הלו? למה אתה רוקד? נשים את האח יקר. כבר נגמר! אומייגאד, צריך לקנות! ראיתי אותו, אימח שמו. שומע אחי, אנחנו בזה ביחד, יש לך את זה. אחי, תחזור לפה, מה? הוא ליטרלי נטש אותי, צ'אט. אוקיי, בוא נ... אני צריך, אל תדאג! אומגה. אחי, איך יש לו? פאק! SMG, אחי... נכון, יש לי עוד חיים. אוקיי, 1v3. אומגה.
אוקיי, אוקיי. אחי, זה אשכרה כל כך שונה ממשחקים ששיחקתי לפני. אני ליטרלי נראה נוב. אוקיי, חבר'ה, אנחנו לומדים לאט לאט. אחי! תקשיבו שאני לא נהנה כרגע, אנחנו אוכלים בולי, אבל אני לאט לאט לומד את האסטרטגיה. נראה לי צריך לבוא עם קונפידנס, אחי, בוא. איפה דוד יוחנן, אחי? יוחנן! אז מה שנעשה, צריך לזכור שאפשר להחליף בין הדמויות. אוקיי? אנחנו נביא את הדמות שלי לכאן. למה? ככה, אחי, וייבינג. אחי, הם יכולים לבוא? לא, פשוט... נכון, אני לא מת עדיין. אוקיי, שומע, אני איתך, דוד. אני לא יודע איפה... מה איתך, אחי? אומייגה, דוד. אחי, אני הולך אגרסיב. לא, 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 לא. אחי, הוא במיד! הוא במיד! אני בא, אני בא, אני בא, אני בא, אני בא. אני רוצה את הקיל הראשון שלי. יש! אחי, אני קרייזי! פרסט קיל אוף דה דיי, מיי גאי. יש! אוקיי, אוקיי, יש להם 20 שניות, אני צריך לשנות פוזיציה נראה לי. אולי הם הולכים לצד השני ש... הפעם נעשה טקטיקה חדשה, חברים, תקשיבו. אם אין כלום ב-B, A. אם אין ב-A, A, B. אני מנמצא עכשיו כל מלחמה אפשרית איתם, ואף אחד לא יעצור אותי. אחד ירד. שתיים ירדו. אל תדאג, דוד, אני איתך, דוד. אני סומך עליך ב-A, דוד. דוד, אני סומך... עדי! נשבע לא רואים אותו, אחי! יש, אחי! 4-1! עד כמה זה, מישהו יודע? טוב, אני מאמין שאני אגלה. קיצור, את הדמות כאן כרגיל נראה לי, לא? שמע, הוא פשוט מחק אותי מהמשחק. אני מחכה שהטימייט שלי ייכנס, ואז אני אצא עליהם חזק. קבלו, קבלו, קבלו. אני אעשה בייט, אני אעשה בייט. ניצחתי? ניצחתי? לא! כן, אחי! הבאתי את הראונד הכי חשוב במשחק, נראה לי. אחרי סיבוב כזה אתם חייבים להירשם לערוץ. רגע, זה מחצית 4-3, סבבה. טוב, אני ודוד פה רצים מימין. דוד, אתה איתי? כן, דוד, אחי, זה מה שחשבתי. כן, סגור, אתה נכנס ראשון, מלא וטרדלה, אחי, שומע? אנחנו רוצים שוב או לא? תקשיב, למה אנחנו חוזרים? אחי, בוא, בוא תעזור לי פה, דוד. דוד, אני אומר לך, אחי, אני פשוט אגנוב לך את כל הקילים, חבל, לא? דוד, אני אומר לך, אחי, כל הקילים פה. חבר'ה, דוד או לא דוד? אני אמרתי לו, אחי, עכשיו הוא בתחתית הטבלה, אחי, איפה דוד? בדיוק, מתחתיי. לא, הוא מעל... דוד, שומע, אחי? כל הקילים? אני אומר לך, אחי, אני אומר לך, לא, לאן אתה... אני אומר לך שהם פה במידל, אחי. כן, אחי, זה מה שאני אומר, אתה מסתכל לי פה על דלתות, אחי, של יוחנן. אחי, לאן אתה... הוא עזב את הדמות. וואי, אחי, הוא דפק לי סקאם, אחי. טוב, אני רץ עכשיו עם יהודה. יהודה במידל, שומעת? זה יהודה, זה בת בכלל. יהודה, אנחנו ביחד עד הסוף. באיזשהו במים, את מוכרת אותי, אני מוכר אותך. תקשיבו, עכשיו הולכים לטקטיקה חדשה. התחלתי להבין את המשחק הזה. שומע, אני בא איתכם ספליט. אחד ירד. יארה בנן, אחי, תירגע, אחי. אשכרה, אלוף. אלוף המנחים זה. אחי, הוא מול... איזה טרייד של אלוף עם הפיסטול. איך היה לו פיסטול בכלל? בדה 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 חמש חמש! מקודם סוער הביא את הקלאץ', אחי. עכשיו הטים שלי מביא את הקלאץ'. מגן חובה להגדיס, אחי. להגדיס. וואי, שבטעות לא עשיתי גנג סיינס עכשיו, אחי. תקשיב. דפנה, דודידו ויוחנן. אנחנו מביאים את עצמנו הביתה. אתה מקשיב לי? אחי, באמת איבדתי תקווה בנו. ספליט מיד זה הפליי. That's two. Oh my god, אחי, הוא הביא אותי הביתה! הביתה, לא נכון! אני לא מאמין. זה הטיימינג הכי מטורף שאכלתי בחיי. יופי, חברים, נשים פה סמוק. אחי!
אבל איזה טיימינג אכלתי הסיבוב הזה, חבר'ה, באמת שזה לא צחוק אפילו. 1v2, כן, 1v1! לוחי! 6-6! חבר'ה, נשארו עוד שתי סיבובים. וואי, אני קצת לחוץ, באמת שאני קצת לחוץ. אוקיי, בוא נעלה פה למעלה, הם לא יתפסו אותי מ... נתעלם אחי, הכל טוב. אשכרה, פשוט הילג'ה אותי. Oh my god. Oh my god. Simplant. Your opponent's one. Oh my god, אחי, אני לא יודע איך לסימפלנט אפילו. אוקיי, זה סיבוב אחרון. חברים, הם נועלים את כיוון ה-A-Site חזק מאוד. אנחנו נצטרך לפעול בטקטיקה של בעצם להתפצל. אתם זוכרים איך אמרנו? מפה למידל ל-A-Short. זה הסיכוי היחידי שלנו. אני עומד לרוץ לשם בשיא המהירות שלי להביא את הסיבוב הזה. זוזו. עשיתי עלתה בטעות. זה הפליי, אחי, מה לעשות? אחי, מאיפה הוא בא? אחי, 1 HP! אחי, אני מלך. אוי, זרקתי בטעות את הזוס. אני לא יודע מה זה הזוס. אה, זה הפצצה! זה הפצצה! אחי, הזוס זה הפצצה, תביא! מלך. אני בא, I'm coming to plant, bro. מה, אני כזה לחוץ, אחי. אני סתם יורה וולבנג. אחי, איך אני שם plant? I don't know how to plant, bro. מאחורה, אני לא יודע איך לשים פלנט! ניצחנו? טקו, אני לא מאמין, אחי! כרגע, אני מעדיף קטן, ואל תעשו לזה קליק.